שקעת הפתיחה של שי שטרית, מכבי תל אביב, באתי לבוש את השחורה, וכדור חופשי למכבי תל אביב, טוב לבועט שמאלי. וזה מה שהוא עושה, תוקש את העמוד, איזה כדור נהדר של לוגסי. בצד ימין מחכה מרינקוביץ', הכדור הזה אליו. ואחד על אחד, עטיף למסור את זה, והכדור הזה נכנס, וזה הוא שער! רפקה מעלה את בני יהודה ל-1-0 לאחר 13 דקות של משחק. אף אחד לא לקח את האיש הזה שעמד שם בצד שמאל, והכדור של מרינקוביץ' אומנם מגיע אליו והופך לשער ראשון במשחק. קודם כל התקפה יפה עם מרינקוביץ' עם כדור מדוד. שירן יני מאחר בסגירה, נותן לו מרווח, ורפקה עם כדור למעשה שפוגע לפני קו השער. בכוונה, הוא כדור חכם, הוא בועט אותו לדשא. נכון. ומיר איבד. רפקה מחזיר לו. כדור טוב. שמע, זה נכנס. זה 2-0. אתה לא מאמין. אתה לא מאמין שהכדור הזה עובר את כל ההגנה ונימה פשוט לא זז. וגיל יצחק חוגג שער שני לבני יהודה. תשמע, מרכז ההגנה של מכבי היום קטסטרופה, לא שומרים בכלל. דקה 63, אבי ריקן מעלה את ביתר ירושלים ל-1-0 מול באר שבע. מיכה מעביר את הכדור הזה, מגיע לזה אבי בזמן, וזה אבי מחפש דרך לראות לשער, וגם בועט, וגם כובש ב-2-1 בדקה 34 של המשחק. ערן זהבי לוקח את הזמן שלו עם הכדור הזה, אף אחד לא שומר עליו. הוא יצא להחליט באיזה רגל הוא עושה את זה, דני, הוא בחר בשמאל בסוף. הוא עשה עצמו בועט ברגל ימין, שחקן של בני יהודה קפץ, לקח את זה לרגל שמאל, ובעט כדור. שם מספר 4 לערן זהבי, תראו איזה הפקרות שם בצד שמאל, איפה אדרי? אדרי מאחר. דני מועד אל הדשא, השופט לא שורק כאן, כדור הזה של זהבי. והוא מציל פעם אחת, הייתי בטוח שהייתה פה שריקה לעבירה, והענות בה בפעם השנייה. שחקני בני יהודה קפאו כולם, כי הייתה שם איזושהי עבירה שהשופט היה צריך לשרוק עליה, אני חושב. לא עבירה, לא, לא, הוא התחלק. שמע, אבל פה לוגסי מקבל כדור מצוין. הענות בה... טוב, אז הכדור לאמצע שם. נכון. 100% אצלך. כדור עומק טוב לפריצה, משאיר את זה טוב לזהבי, וזהבי בועט, וכובש! איזה יופי של גול! ערן זהבי עם השני שלו, בישול נהדר של פריצה, מכבי תל אביב משווה בתוך כמה דקות ל-2-2, עוד במחצית הראשונה. איזה שער. איזה בישול נהדר של פריצה, איזה פרגון של השחקן הזה. תראו אותו, בכדור ראשון בעקב, וזהבי מטעה יפה מאוד את השומר שלו ויורד את זה פנימה. איזה משחק יש לנו, איזה כדורגל. 2-2, מהנה מאוד, 3 דקות להפסקה. אבי מחלץ את זה, גם אלברמן. יופי של כדור. איזה כדור של אלברמן, איזה כדור לזיו, וזיו מעלה את זה, זה אבי מנסה להיכנס, לא מצליח. מגיע מיכה! התקפה יצאת מן הכלל של מכבי. לא ייני, מלא כדור טוב. יופי של כדור. אין נבדל, אין נבדל. עכשיו אחד על אחד, פידלף, רץ. זה צריך להיות שער. וזה נימה שמציל כאן שער. זה צריך להיות שער, אבל גיל יצחק עם כדור לא טוב. כדור לא טוב שהוא מוסר. עושה את זה ברגל שמאל. רבי עובד יפה מאוד עם שתי הרגליים, הכדור עכשיו של אתר. רוקד, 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 וגם בועט, וגם כמעט כובש. וגם יוצא כדור לקבר. כדור היה חלש, אבל מאוד מאוד מדויק. שוב כדור מסוכן ואין נימה בהצלה גדולה. מה זה הצלה גדולה, יורם? כדור מפתיע פשוט מאוד. פשוט מדהים.
שמע, הלוואי ויהיו לנו עוד הרבה משחקים כאלה, כמו שראינו היום בבלומפילד, שתי קבוצות טובות, קצב מצוין, כמעט לאורך כל 90 הדקות, להוציא איזה 10 דקות בהן, פעם נחה בני יהודה, פעם נחה מכבי תל אביב, ובסך הכל נהננו מהמשחק, כדורגל חיובי, כדורגל התקפי, 4 שערים, לא היינו רחוקים מעוד 3-4 שערים, אבל אין יהיה ממנה היום מבני יהודה לנצח את המשחק.